מחזור ג' 2006, אנחנו מתחילים את המסיבה, יאללה! שלום, שלום, נתראה בחלום. שלום, ברוכים הבאים לתוכנית ה-256 של וואי ב-10. אנחנו כאן במרכבות לטרון מסקרים את מסיבת... אל תטוסי רחוק מדי, אין גבול בשמיים, זה מה שנשאר משילוב הידיים. אל תעשי לי כאלה עיניים, תשתדלי לא לטוס רחוק מדי. אני מכיר אותך טוב, כשאם יצא לך ליפול דיברי עליי. קרוב, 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 היי שכנעי קרוב, קרוב. נה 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 נה. הרב שילוך היי, תגיד שאתה אוהב אותי! מה? אני אוהב אותך, ביבי! חולים עליכם! תגיד שאתה גם אוהב אותי! רגע, אני אוהב את רז פרוור! שזו השכבה הכי מדהימה שהייתי בה בחיים, והיא גם השכבה היחידה שהייתי בה. מצידי להישאר עוד כיתה, אני נשבע באלוהים, נקשרתי לבית ספר, אז אני אוהב אותך בית ספר. כולכם מאמים אמיתיים. שכם בהצלחה בחיים, אל תפסיקו להגיד מאמי, כי זו המילה הכי מלכה. כולם אומרים שאני מלכה, אבל אני לא יודעת למה. קיצור, אני חולה עליכם, שכבת י"ב. סיימנו! כן! אנחנו פה וואי ב-10 במסיבת הסיום האקסקלוסיבית של מחזור ג' מזכרת בתיה. מאחורינו אתם יכולים לראות את כולם רוקדים, נהנים, המוני וודקות ומלי כהן אחת. אתם השכבה הכי קטלנית ואני אוהב אתכם מאוד ואת